זאת היא היציאה, התחלנו מהסוף. במדור לאומנות מודרנית, אחת היצירות הטובות, הממש טובות, היפהפיות, הבלבול והאנונימיות בין גבר לאישה, מאוד אהבתי את הציור הזה, הוא חדש יחסית. אהבנו מאוד גם את האלות היווניות, הרומאיות והכנעניות. הן משדרות עוצמה, אני לא רוצה לחשוב על אותו אדם שהיה צריך להקריב להם קורבן, ובינינו, אם הייתי עכשיו יוצא למלחמה, מאוד הייתי רוצה אותן בצד שלי. תוהו ובוהו. גם לנו יש אדם קדמון, ופריטים נבחרים מוצגים. הפינה הכי מרגשת היא תערוכת אילן רמון חי בחלל, ומציגים בה מספר ספרי תורה ששרדו את השואה, את היומן של אילן ששרד את הפיצוץ בכניסה לאטמוספירה, ואת הסיפור והקשר של אילן רמון לספרי התורה שבשואה. מאוד מרגש, קחו את הזמן בשקט ותקראו כל מילה. מדמיע. קצת מבחוץ, העצים הסוריאליסטיים. ודגם ירושלים מימי בית שני, כולל בית המקדש. מאוד מרשים בגודל, אני חושב שהוא הכי גדול שקיים. והוא נמצא